יודע אם זה סוף דרישה או לא, לפי זה שאתה ממשש? אני מרגיש שיש לי כל מיני סימנים, זה בינתיים סודי, אני אגלה לכם אחר כך. אוקיי. אם פרה בסוף דרישה, הרחם שלה נהיה פרה קשה. בסוף דרישה, לקראת סוף דרישה יש הפרשת דמים. דמים, נכון. עכשיו בדרשה דמית אפשר לפעמים להזריע. זה אומר שיכול להיות שקצת באיחור, אבל אם המזריע מחליט שעדיין יש טונוס, זה דיגי, נכון? דיגי זה משונה, נכון? כן, הוא מזריע אותה. זה נפגשתי זה משונה. אם פרה בסוף דרישה שכבר לא כדאי לי להזריע, הרחם שלה נהיה קשה כמו אבן. פה עדיין יש טונוס רך וזה, אני לא רואה סיבה לא להזריע אותה. במקום, משחררים. אתם יודעים למה העיסוי הזה? עם היד עם הכל. למה אני עושה לה עיסוי בדגדגן? מפני שתאי הזרע של פר, לא כמו של אצל סוסים או בני אדם, לא רצים קדימה. כל הזמן תנועה סיבובית, סיבובית, סיבובית. איך הם מתקדמים? על ידי הכיוות של הרחם. ככה אני מעודד את הכיוות של הרחם. אז זה לא יכול לגרום לזיהום, שאתה ישר מוציא את היד עם הקקי וזה? ומשפשף את הווגינה. קיצוני, לא, אבל זה היה לו...